אני שומע שאתם רוצים לשמוע על גלגולי נשמות. אספר לכם קודם כל סיפור מהרב אליהו, ואחר כך ננסה להבין אותו. סיפור שהיה לאבא. הרב אבא היה פעם מורה בבית ספר. והיה לו תלמיד שבא לכיתה עם אולר. סכין, ילד. הוא שיחק בו בשיעור. אמר לו, אל תשחק עם האולר, זה מסוכן. אבל לא קל, יש לו אולר צעצוע חדש. שם בכיס, אחרי דקה מוציא, שוב לשחק. פעם, פעמיים, שלוש. הרב אליהו היה אז המורה, אמר לו, תביא את האולר. שם אותו, היה שם הארון, שם אותו לארון למעלה גבוה. אמר לו, בעוד שבוע אני אחזיר לך אותו. יום אחרי, יומיים אחרי, הילד הזה, היה לו שפעת, זה מחלה, הסתבך המחלה. קחו אותו לבית חולים, הסתבך עוד יותר, נפטר. כילד גדול. אחרי איזה זמן, אמא שלו הייתה בהיריון, נולד לו בן. הבן הזה גדל, גדל, גדל. בא להגיע לבית ספר, אותה כיתה שהיה, שאבא היה שם מלמד. נכנס לכיתה, ביום הראשון או השני, אומר לו לרב, הרב, תחזיר לי את האולר שלי. אמר לו, הרב, איזה אולר? לקחת לי את האולר. לקחתי לך אולר? איזה אולר? אמר לו, הרב, שמת אותו למעלה על הארון. הרב נזכר, לפני כך וכך שנים, אח שלו זה שנפטר. לוקח כיסא, טפס על הארון, הארון נמצא. הוציא את הארון, אומר, הנה זה הארון שלי הרב. מחזיר לו אותו. סיפור, שהרב סיפר אותו, סיפור שהיה, מה הפירוש? פירוש הדבר, שאנחנו כשמסתכלים על בן אדם, אנחנו חושבים, וואלה, יש לו שערות, ויש לו ידיים ורגליים ועיניים ושיניים וזה, אבל באמת כל הגוף זה לבוש. יש פסוק אומר, אור ובשר תלבישני, ובעצמות וגידים תשוחחני. העיקר של האדם זה הנשמה, והנשמה זה העיקר, והגוף זה מתחלף. אנחנו לא שמים לב שזה מתחלף, אבל בכל דקה, 300 מיליון תאים בגוף מתחלפים. מתים 300 מיליון תאים, ונוצרים 300 מיליון תאים חדשים. אנחנו אפילו לא שמים לב, אנחנו, האור שלנו מתחלף, הכל מתחלף כמעט. 300 מיליון בדקה. תחשבו את המספר. אז מה, אנחנו התאים שמתו, התאים שנוצרו? מה אנחנו? זה הלבוש. הלבוש הזה לא חשוב. אבל העיקר שלנו זה הנשמה. מהנשמה נוצר הגוף. בהתחלה היינו כולנו תא אחד אחד, קטן. אבל הנשמה הייתה נשמה גדולה. בין אם ילד זה תינוק בן יומו, או עוג מלך הבשן, כתוב בהלכה, מי שהורג תינוק בן יומו, כהורג את עוג מלך הבשן. תגיד, רגע, זה שוקל 3 קילו, זה שוקל 3 טון, או 30 טון. זה הגוף. בנשמה זה אותו דבר. לכן על פי ההלכה כתוב, מי שהורג קינה בשבת, כאילו הורג גמל. תגיד, רגע, רגע, גמל זה... וקינה זה... זה לא משנה, מתחילת החיים, זה אותו דבר. זה יש לו לבוש כזה, יש לו לבוש אחר. ואדם, הנשמה שלו צריכה להיות מתוקנת. אז אם למשל אדם גנב, אז הנשמה שלו לא מתוקנת, כי... הגניבה זה לא רק החומר שלקחת, אלא זה קלקול בנשמה, מה לקחת את שלו? זה שלו, לא שלך. הוא צריך להחזיר. אמרו לו, חביבי, אתה, גם אם הגוף של הבן אדם הזה כבר קלה והוא מת, הנשמה חוזרת עוד פעם כדי להחזיר את החוב. וככה העולם הולך ונהיה יותר ויותר מתוקן. כי בכל דור יותר מתקנים את מה שהיה בדור הקודם. אז כל דור מתקן עוד שלב ועוד שלב
ועוד שלב, מחזיר את הזה, תקן את זה, וככה העולם הולך ונהיה יותר ויותר מתוקן. תסתכלו על צפת היום. עיר מתוקנת, יפה, נפלאה, נכון? איפה אתם גרים? באלעד. ואתה? איפה? חיפה. ואתה? איפה? שדה יעקב. אשריכם, כל המקומות האלה, לפני 100 שנה, היו לא חצי ממה שהם היום, אפילו לא רבע ממה שהם היו. אחד חלקי, לא יודע, 100 ממה שהם היו. העולם הולך ונהיה יותר מתוקן. אם תיקחו אותם לפני 200 שנה, אולי בכלל לא היו קיימים. חיפה הייתה קיימת, שדה יעקב לא היה קיים. כן? העולם נהיה יותר ויותר מתוקן, לא רק מבחינת בתים שיש יותר בתים מה שלא היה בעבר, זה גם אנשים הרבה יותר מתוקנים. לפני 100 שנה, או 200 שנה, אדם היה גונב קוסטי, בחצי עולם היו חותכים לו יד. זה נכון? לא. על פי התורה זה נכון? לא. מה על פי התורה צריך להיות? אדם גנב קוסטי, מה צריך לעשות? שתי כוסות, תחזיר שתי כוסות. אדם גנב חמור, כמה צריך לחזור? שתי חמורים. גנו מהכף. בדיוק, שתי חמורים. שור ושה, זה 4 ו-5. יש עונש מידתי. לא לחתוך לו יד. היום בעולם כמעט ולא חותכים יד למי שגנב. למה? העולם נהיה יותר מתוקן. זאת אומרת, הנשמות בכל סיבוב שהם עושים בעולם, הם יותר משתכללים. יותר נהיים מתוקנים, וכך יש לכם בעולם הרבה נשמות, הן הולכות ונתקנות. זה העניין של גלגול נשמות. נשמע מבהיל, נכון? מפחיד. אבל כשחושבים על זה, זה מאוד מאוד משמח, כי זה תהליך תיקון של העולם. אז ברוך השם, העולם לא נתקן. בואו נסתכל על עם ישראל. עם ישראל הולך ונתקן. עם ישראל בדורות עברו, היו בגלות, מפוזרים, אנחנו פה, ברוך השם. אבל אתם יודעים גם למה זה מאוד משמח? כי אם זה אומר שאנחנו, הנשמה שלנו זה נשמות שהיו כבר, אז יכול להיות שיש לך נשמה, לצוץ מהנשמה של הרמב״ם. וואלה, איזה כיף לך. יש לך לצוץ מהנשמה של רבי שמעון בר יוחאי, אולי של הארי הקדוש, אולי של הרב נחמן מברסלב, אולי של הבן איש חי, אולי של הבבא סאלי. חשבת על זה פעם? יכול להיות, לא? בטח שיכול להיות. אז אם ככה, וואו, איזה נשמה קדושה יש לך, תחשוב על זה. בטח אברהם אבינו. אם אדם חושב על הנשמה שלו, איזה מטען גדול יש עם מכילה. אז מה? אז זה הופך להיות, נהיה מאוד שמח. נכון. ויהיו לכם, זה מסביר גם הלכה שאומרת, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. רגע, אבל אני לא יצאתי במצרים. אין יצאו במצרים, אני אף פעם לא הייתי במצרים. מעולם לא הייתי במצרים, אפילו חשבתי לנסוע למצרים. בחיים לא בדעתי לנסוע למצרים. מצרים? מה לי ולמצרים? אז איך אדם יגיד, חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים? או, בדיוק. ברגע שהוא יודע שהנשמה שלי, היום אני פה, אבל בעבר, יצאתי ממצרים. ולכן אני מודה היום על יציאת מצרים. והיום אני צם על 9 באב, למרות שאני לא הייתי שם, אבל הנשמה שלי כן הייתה שם. והיום אני מצטער על מה שהיה בשואה. כי אני בגוף הזה לא הייתי שם, אבל הנשמה של עם ישראל הייתה שם. וגם אני הייתי בקירוש ספרד. וגם
אני הייתי חלק מאלה שבנו את הבית הזה. לא בגוף הזה. אבל הגוף זה רק לבוש. כמו שמחליפים חולצה ומעיל ואפילו נעליים מחליפים. גוף מחליפים. אבל המהות תמיד קיימת. לכן אומרים על עם ישראל, שיש לו נצחיות. יש פסוק אומר, אקרא לכם את הלבוש, את הפסוק על הלבושים. זה פסוק מאוד מעניין, שמדבר על זה בדיוק. אתם מכירים את המזמור, תפילה להעניק יעטוף, לפני השם יספוך שיחו. מכירים, נכון? אפילו יש לזה אפילו שיר. אז לפסוק הזה, לפרק הזה יש תיאור, נקרא לכם את התיאור, נמצא את זה, הנה. זה נאמר על הקדוש ברוך הוא. לפנים הארץ יסדת, ומעשה ידך שמיים. אתה ריבונו של עולם, בעבר בראת את העולם, עשית את השמיים. אמה יובדו. לעולם יש זמן, כל דבר חומרי, הוא נעלם בסוף. אמה יובדו. ואתה ריבונו של עולם תעמוד, וכולם כבגד יבלו. כלבוש תחליפם ויחלופו. זאת אומרת, העולם הוא כמו לבוש של הקדוש ברוך הוא. יש אפילו פסוק הזה, נכון? איפה אנחנו אומרים שהעולם הוא כמו הלבוש של הקדוש ברוך הוא? בדיוק, כמו הגוף שלנו. הקדוש ברוך הוא כתוב, עוטה אור כסלמה. האור זה כמו סמלה של הקדוש ברוך הוא. נוטה שמיים כיריעה. השמיים זה כמו יריעה שהוא מתכסה בה. המקרם במים היו אותם, כל ברכי נפשי זה מזמור שמתאר על זה שהעולם הוא כמו לבוש של הקדוש ברוך הוא. אתה רואה את השמש, אתה יכול להגיד, איזה שמש יפה. אבל אם אתה חושב, אתה מתבונן, אתה אומר, זה לבוש. הקדוש ברוך הוא מאיר לנו באמצעות השמש. הקדוש ברוך הוא מחיה אותנו באמצעות הגשם. הקדוש ברוך הוא נותן לנו לחיות באמצעות הקוסטי הזאת. זה ברכת השם, וכן על זה הדרך. אז כל העולם הוא לבוש. אומר בתפילה לעני, וכולם כבגד יבלו, כלבוש תחליפים ויחלופו. היום הגשם הזה, מחר הגשם ההוא, היום האדם. ואתה הוא שנותיך לא איתמו, השם הוא נצחי. אבל לא רק הוא נצחי, גם הנשמה שלנו, שהיא חלק אלוה ממעל, גם כן. ובני עבדיך ישכונו וזרעם לפניך ייכון. אנחנו, שבני אברהם יצחק ויעקב, בני עבדיך, הם תמיד קיימים. וזרעם לפניך ייכון. הנשמה היא נצחית. אז אם אדם מתחבר לנשמה שלו, וואו, איזה כוח יש לו, איזה עוצמה, איזה נצחיות. ממש משהו אלוקי מתגלה בו. אם הוא מתחבר לגוף שלו, הוא אומר, איזה כיף, יש לי עיניים ירוקות, אני מלך העולם, יש לי שרירים, שרירים עולים, אני יפה, היום אתה יפה, מחר תהיה זקן מקומט. הגוף זה לא העניין, חשוב, צריך לשמור עליו, כי זה כלי לנשמה, אבל הוא לא העיקר, יש כאלה כל החיים עושים, שרירים, אבל הוא לא מדבר יפה לאשתו, ולא מדבר נגף על החברו. הגוף זה דבר מתחלף. בסוף זה קלה. הגיבור הכי גדול בסוף נהיה הזקן הכי חלש. האדם הכי יפה בסוף נהיה הכי מקומט. זה לבוש. העיקר זה התוכן הפנימי, הנשמה, שמתלבשת פעם ככה, פעם ככה. אם הנשמה קדושה, גם אם הגוף קלה, האדם קיים. דוגמה, 50 בר יוחאי. האריה הקדוש, אברהם אבינו. איפה הגוף? באדמה, קלה. אבל הקיים, זה שכתוב, יעקב אבינו לא מת. איך לא מת? חנתו אותו, ספדו אותו, הספידו אותו, קברו אותו. אתה מסתכל על הגוף.
זה לא יעקב, הגוף זה יעקב, יעקב זה הגוף. יעקב זה יעקב. יעקב לא מת. יעקב אבינו לא מת. כשמתבוננים ככה לחיים, מתמלאים שמחה עצומה. עצומה. נכון? השם ישמח אתכם, יברך אתכם, יצליח את דרככם מאוד מאוד מאוד.